ברוכים הבאים לבלוג שלי בייטר. לאלו מכם שעדיין לא מכירים אותי, אני אודליה קצמן. אני אימא לאילי בן 8 חודשים, ובמקצוע שלי אני ארט דיירקטור. אבל תחום האוכל זה אהבת חיי. אני הופעה מאז שהייתי קטנה, אבל באיזשהו שלב בחיים מתחילים לחשוב גם על בריאות, וככה הגעתי להפיע הבריאה. אני לא משתמשת במוצרי חלב בגלל שאני אלרגית ללקטוז. אני אותה בלי חמאה, בלי מרגרינה, ללא קמח חיטה, לא לבן ולא מלא, כמעט תמיד בלי סוכר. יש לי מתכונים שהם טבעוניים, ללא גלוטן, לאנשים שנמנעים מסוכר. בקיצור, היכנסו לבלוג שלי, תהנו מכל המתכונים שאני מגישה לכם באהבה גדולה.